גובה אמיתי. חזרנו. אנחנו אומרים בוקר טוב לדוקטור עמירם בורנשטיין, מנתח פלסטי בבית הרופאים בתל אביב. בוקר טוב. בוקר אור. היום אנחנו מדברים על הרמות חזה. אפרופו. זה מחווה, רמות כיסא, הרמות חזה. נכון. כן. ניתוח פופולרי, שמאוד מסקרן נשים וחלקן נרתעות בגלל הצלקות. ואין לבלבל בין הרמת חזה להגדלת חזה. יפה, אז בואו נעשה קצת סדר, והשאלות הן באמת לעניין. קודם כל זה ניתוח שהוא בעלייה גדולה. אני אישית חווה עלייה של אחוזים ניכרים כל שנה כבר כמעט עשור. הייתי אומר, מאז שנכנסו השיטות עם הצלקות פחותות, כלומר שיש רק צלקת סביבי הפטמה ובאמצע ואין את הצלקת מלמטה, זה מאוד שיפר את התוצאות. השדיים יוצאים יותר יפה והצלקת הכי ארוכה נחסכת. ומאז אנחנו חווינו עלייה תלולה, כי אנשים פחות מפחדים, יש פחות צלקות, התוצאות יותר טובות. אגב, יש גם סוג של ניתוח, או לפחות אצל חלק קטן מהאנשים, שאפשר לחסוך אפילו את הצלקת השנייה, ולהשתמש אך ורק בצלקת סביב הפטמה, ממש על ההתרה, ואז לא רואים את זה. נכון, אז עכשיו איפה הקפיצה הבאה? חסכו את הצלקת התחתית, עכשיו רוצים לחסוך את הצלקת המרכזית. לשם כך אנחנו נתקלים בפיתוחים הבאים, למשל זה פיתוח של רשת מפוליאוריתן, שהיא בתוך השד בפנים, מתחת לאור, רוגדת את השד, היא תפורה לבית החזה, והיא מסדרת אותו ככה שהיא עושה את העבודה, ויש רק צלקת סביב הפטמה, שהיא באמת צלקת שהיא זניחה. זה סוג של חזייה, רק תת-אורית. באמת, כן. כן. אני בעד. מה מונע מאיתנו בעצם, מכל אנשים לעבור את הניתוח הזה עם הצלקת האחת? כי הצלקת הזאת היא מבאסת הרבה מאוד נשים. הן לא רוצות את הצלקת האנכית הזאת, בכל זאת היא ניכרת לעין, והרבה נשים היו רוצות לוותר עליה. הייתי אומר שני דברים. דבר ראשון, הידע שלנו. זה חדש, זה נכנס, זה בהדרגה. הדבר השני, זה שאנחנו ממתינים לרשתות ביולוגיות, שהן יהיו מחומר ביולוגי שעובר הטמעה לתוך הגוף. אני משוכנע שבשנים הקרובות גם הרשתות האלה שעכשיו נכנסות, יוחלפו ברשתות שנטמעות לתוך חומר הגוף, וממש התאים צומחים לתוכן. רגע, הרשת הזאת עלולה ליצור דחייה? לא, אין דחייה, זה פוליאוריתן, זה חומר שאין דחייה כנגדו. אז זה דבר שאנחנו פטורים ממנו. אבל מצד שני, זה עדיין גוף זר בתוך הגוף, ניתוח שאפשר לעשות בלי גוף זר, אמנם במחיר של לא צלקת. עכשיו, נגיד אישה עושה ניתוח הרמת חזה בגיל, מסיימת את פרק הילודה, בסביבות גיל 40 עושה הרמת חזה, כוח הגרביטציה ממשיך לפעול. האם היא תצטרך ניתוח נוסף תוך 10-20 שנה? בדרך כלל לא. מה שעושה את הבעיות הקשות של השדיים זה לידות בסופו של דבר, ואם הפרק הזה תם... זה הלידות או שזה הנקות? זה גם וגם. אני תמיד אומר להם, תראי, הלידה מורידה 10 נקודות, ההנקה עוד 10 נקודות, ינק שנתיים, עוד 10 נקודות. הציון יורד, היה שעת 90. איי, אני לא אוהב איך שאנחנו מדברים פה, נותנים ציונים לציצים של נשים. לא, אבל זה שיטה להמחיש את זה. אבל זה לשים את הדברים על השולחן. מה על השולחן פה, חבר'ה? זה בסדר גמור, ומותר ורצוי להמשיך ללדת ולהעניק, זה גם בסדר גמור, ואפשר גם ללכת אחר כך לפרופסור בורנשטיין ולעבור ניתוח להרמת החזה, זה גם בסדר. אבל בואו לא נדבר על זה, בואו לא ניתן ציונים לחזה של נשים, זה לא, אני לא אוהב את זה. טוב, קוביץ. סליחה. בסדר. נקבל את זה, אבל בכל אופן אנחנו צריכים להמחיש להם, בגלל שהן צריכות להבין שהנקה מחמירה או הנקה ממושכת מחמירה עוד יותר את הנזק. כי הנקה בעצם מה שהיא עושה זה היא יוצרת תנועת אקורדיון, בעצם השד מתמלא ומתרוקן כמה פעמים במהלך היום. כן, בדיוק ככה. אז באמת אתה קולע לנקודות היום ממש בול, וגם הנקודה הזאת היא בול. אנשים תמיד חושבים שבלידה החזה יגדל, ופה נגמר המחשבות, וזה לא נכון. החזה לאחר לידה הוא פחות בגודל ופחות בגובה מלפני ההנקה והלידה. כלומר, ההיריון לא רק שהוא מפיל את השד, הוא מקטין את השד בסופו של דבר. לא במהלך ההנקה, לא במהלך ההיריון. אבל בסוף התהליך, תמיד השד יותר קטן מבתחילתו, מה שגורם להתרוקנות, לנפילה, ומה שכל אישה חובה, אנשים יודעות את זה. ואנחנו יכולים לשפר את זה באמצעות הרמה שאנחנו עושים, שכאמור זה ניתוח שבכל העולם, וגם אצלנו בעלייה גדולה כל הזמן. וביום שנצליח לחסוך את הצלקת המרכזית, אז אין לי ספק שזה עוד יכפיל את עצמו. כמובן שעניין ההצטלקות הוא מאוד אינדיבידואלי, יש נשים שמצטלקות הרבה יותר טוב מאחרות. לפעמים זה נפלא. אפשר לצפות למי תצטלק יפה ומי לא? אפשר, במידה ויש לך צלקת באיזשהו מקום בגוף, ואנחנו בדרך כלל יודעים לפי האזור אם זה אזור טוב או אזור רע, ולמשל זה אזור שבהם הצלקות הן רעות, צלקות אחרות, ואתה מסתכל, זה נפלא.
מיד אתה מסיק שגם בחזה הצלקות תהיינה טובות. טובות. כן. בוא נראה כמה תמונות של הניתוח, לפני בעצם הניתוח ואחריו. אוקיי, זה לפני. זה נראה לפני. כן. הופ. אנחנו רואים כאן הרמה, הייתה פה גם הגדלה? כן, לא. היה פה, כן. אולי הקטנה. ברובם יש גם שתלים בפנים. למה בעצם? שתלים משפרים את הצורה, הם גורמים לשד להיות יותר זקור, וחוץ מזה, חלק מאלה שיש להם צניחה, גם מעוניינות להגדיל את הנפח, בגלל שהשד גם צנח וגם מתרוקן בעקבות לידה והנקה. למרות שאין שום הכרח, כשאנחנו רוצים לעשות הרמה, אין הכרח גם להגדיל. זאת אומרת, זה לא תלוי אחד בשני. זה נכון, אבל בניסיון שלי רק 10% מהמנותחות עושות הרמה בלי שתל. 90% רוצות גם שתל, כי הן לא רוצות את השד יפה כמו קודם, הן רוצות אותו נפלא. כמה זמן צריך לפנות מהחיים לשם ניתוח שכזה? למרבית ההפתעה, ובניגוד למה שנשים חושבות, הרמה, ואפילו הרמה והגדלה, כואבת פחות מהגדלת חזה פשוטה. כן, כי השד יתרוקן, יש שם אור שיכול להכיל את השתל. לא מותח את השד, אבל הניתוח הוא יותר גדול, אז אנשים חיים באיזו אשליה שעכשיו זה נורא יכאב, כי זה ניתוח נורא... הניתוח הוא הרבה יותר גדול, הכאב הרבה יותר קטן. שבוע, גג. לא נורא. לא נורא, לא. לא נורא. תודה רבה, דוקטור בורנשטיין. תודה רבה לכם. אנחנו רואים עכשיו